Bakshi Weekend 2019! Woo! להם יש עוגיות, לי יש סנדוויש. מה הבאתי לך? שמנו לב שכולם ישנים מאחורה ואני ועידן שרים מואנה. טוב, הגענו הרגע למלון ואתם חייבים לראות משהו מצחיק. שרון הזמינה את החדרים וכנראה שהיא אמרה שיש לנו מלא ילדים ואנחנו נכנסים, יש לנו פה לולים בלי סוף. כמה ילדים יש לך? יש לנו פה שירותים. וואו, ממש. אומייגאד, זה החלום שלי. אז אני יכול לשים לך את ליה ואת אריה ואת מנואלי בתוכו ותהיה כולכם בתוכו ותירגעו. רגע, אבל זה זכוכית, מה כולם יראו אותי? אני נכנסת לבית מלון, מדליקה את המצלמה להראות לכם, והוא תמיד נכנס, הולך לעשות פיפי. מה אתה עושה עכשיו פיפי באמצע שאני מצלמת סרטון? איזה יופי, רואים את כל ירושלים. לא את כל ירושלים. אומייגאד, אני על זרה, איזה כיף. איפה החדרים שלכם? שלנו 606 ו... אתם כאילו בקומה? כולם בקומה? כולם באותו קומה, כן. ויש פה מולנו או שאנחנו עושים רעש לאנשים אחרים? אהרון ואוריאן. לא, זה... אוריאן בחדר לבד. מה? מה? אוריאן בחדר לבד. לא. עם עצמו. לא. בוא נשים את אוריאן עם הילדים. יש בירות. בוא נשים את אוריאן עם הילדים שלנו. יש בירות בבלגנים. בוא נשים את אוריאן עם הילדים שלנו. לא. בוא נשלם לו. אפשר לשלם לו. יו. אני לא סיפרתי לכם מה היה בקבלה. בקבלה שואלים איפה הספה, איפה זה, איפה זה. ואז עידן שואל את הבחור שעובד כאן. הוא שואל אותו. מי זה? איפה קים? בישראל. הבחור בקבלה. עידן שואל אותו, ובייביסיטר יש כאן? אז הבחור מסתכל עליי ואומר לו, למה אתה צריך בייביסיטר? יש לך אותה. אני כזה... ככה הוא אמר? ככה הוא אמר! הבחור בקבלה! אז זה מחמאה או מה? לא. אם הוא אמרתי בייביסיטר. את אומרת זה מחמאה כאילו אני נהיה כאלה? אני לא אימא. כל זה שאתה לוקח את הדבורים. הוא חושב שאת ילדת, נראית תוציאה. מה זה? שלום, איזה נופי, איזה נופי, איזה שיופי, מדהים, נכון, מאמן. רק רגע נופי. למה, איפה אתם? מה? בפינה שלי. אבל קיבלתם שמפניה. אוי גאד. אני אמרתי, שרון הגזימה שהיא אמרה שיש לנו הרבה תינוקות. נראה לי אחד זה לקרן. אני אוהב רגע למה. שלוש? תראה, אריה מבסוטית. אני אוהב תינוקיות פה. מה זה? רגע, ארי, את רוצה בכזה? כל הילדים משחקים למטה בלובי וקצת בלגן איך שהגענו, כאילו אנחנו מלא אנשים, אז עד שכולם כזה הגיעו וזה. ועוד מעט יש, לא מצגת, אבל כאילו לקחנו את השיר של בלה צ'או וכתבנו מילים ואני הקלטתי, כל אחד שר את זה בנפרד ואני ערכתי את כולם ביחד ושמתי על זה תמונות ויצא נורא נורא יפה. ובמקום בלה צ'או, בלה צ'או, זה בקשי כאן, בקשי שם, בקשי פן פן פן, זה לארון. ואנחנו בשבע וחצי, יש לנו כזה חדר ישיבות שאנחנו נקרין את זה שם בשבילו. ובינתיים אמרתי שאני ארד רגע לקניון ואני אקנה אוכל לבנות. אנחנו נמצאים בממילה, למי שעוד לא הבין. אז אנחנו פה ממש ממש מעל הקניון ואנחנו נרד, אני אקנה משהו לבנות לאכול. יש בערב ארוחת ערב לכל המבוגרים והילדים לא באים לזה. אז כן, הילדים צריכים לאכול. אז באתי לקחת להם את הכפפות וכובעים. האמת, הבאתי להם כי ירושלים, אני לא יודעת כמה קר בחוץ בערב כאן. נראה לי הולך להיות קר. אז בואו נראה כמה קר בירושלים. מצאנו אוכל. אין הרבה... הנה, שקית אוכל. הנה, שקית אוכל. והנה עוד אחת. הנה עוד אחת. אין הרבה אופציות לאוכל כאן. אז הלכנו על ארומה. ועכשיו אנחנו חוזרים למלון, למה היה שם בלגן וטירוף ולא היה מקום לשבת. איפה אנחנו? בירושלים. בירושלים. קיצור, נחזור למלון לאכול. זה הרבה פחות קר ממה שחשבתי, אני מוזיקת הכובעים. לא קר פה בכלל. אנחנו עושים להם הפתעה בכאילו, למרות שהם לגמרי יודעים שאנחנו פה. מה? אז איפה הם? הם עדיין לא הגיעו, אני סתם שחקתי.
צריך להחזיק לי את היד, כי זה כאילו לא כזה ישר פה ואני בעקבים. קר לי! איך קר לך? אני בלי ז'קט אפילו. רק קנדי. ובלי גרביונים. איזה מזל שהורדתי את הגרביונים? לא כזה קר. באמת לא קר פה. שבת? לא קר. ממש נעים. ממש נעים. ממש, האמת, ממש נעים לי. אני זיהיתי את היין. זה אומר שדברים משתפרים אצלי. אני יודעת לגמרי, כן, אבל היא ביד שמאל. איך עידן? זה מאוד נשי, איך שאתה מרגיש את הכל. זה מאוד נשי. מזכיר לי את הסרט הזה, The Birdcage. Put the pinky down, put the pinky down, זוכרת? מי זוכר? Put the pinky down. אני הזמנתי מונית, נכנסת למונית, עידן יושב לידי, פתאום אוריאן מוציא אותו מהמונית והם יוצאים ואני לא. ואני צריכה לחזור, להיות עם הילדים. אבל אהרון, אני רוצה לצאת. אוי, אל תצאי שם לידות, תשברי עליהם. אבל כולם ישנים. את צריכה לשמור עליהם. אולי אתה תשמור עליהם? אמא אחרי, אין הראשון. אני עייף. לא שאני צהריים אלו. איך זה נחשב חופשה כשאני בתוך מעלית עם כל כך הרבה ילדים? אני לא מצליחה להבין, ניזן. מה עשינו? מה זה? סליחה, אני מי ש... אני מנהלת... עשינו לילדים שלך בייביסיטר. אני עשיתי, אנחנו באנו באמצע. אני לא יכולה, יותר מדי ילדים מדברים איתי. זה קורה זאת. ואני... לא יודעת מה קורה פה. כמה ילדים יש פה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ילדים. 8 ילד. 8 ילד. גרנו. 100 שקל. 50 הוא אמר. מה? מה? רק על זה שאריה התעוררה. מה? שוק. מה זה המחר הזה? בגיל 13. אני נכנסת עם כל הילדים, הבחור אומר לי, מה החדרים שלהם? אני אומרת, אני לא יודעת, הם לא שלי. כמה אתם? אנחנו 4, נכנסים לך 12. אז אחרי ארוחת בוקר אנחנו הולכים לעיר העתיקה. יש לנו, תימו לנו בעצם, סיור במנהרות הכותל. אנחנו חושבים שהילדים שלנו קצת קטנים מדי בשביל זה, אז נתנו להם להגיע מהר ואנחנו לאט לאט מתקדמים עם הילדים הקטנים שלנו. עמנואל נרדם בעגלה ואנחנו עכשיו נכנסים בחומות. עוד לא יצאנו מהמלון וכבר אבא אני עייפה, אבא תקנה לי מים, אבא זה, אבא תרים אותי. ככה זה עם ילדים? חושב שזה בטיחותי? שהוא, איך הם עומדים שם על המסעית? זה נראה לך בטיחותי? נשבעת לכם שכשאני באה לפה אני מרגישה שאני במדינה אחרת. היה לי משהו חכם להגיד הרגע ושכחתי מה הוא. כמה חכם הוא היה? כנראה שהוא לא היה כזה חכם. נו. כן, לאן הגענו? You know what this is? You know what this is, Leah? This is the wall. The great wall. The Western Wall. This is the... פעם זה היה נראה יותר גדול. לא? כן, תראה לי את הכל נראה יותר גדול. טוב, בוא נראה. באמת, בוא נזה, מה זה קטן? נכון? זה תמיד היה נראה לי כזה עצום. איך מסבירים לילד בן 4 מה זה הכותל? זה נורא מסובך. ליה, ליה, בואי, את רוצה שאני אסביר לך מה זה הקיר? למה זה כל כך חשוב? למה באים מכל העולם לראות את הקיר? כי זה לא סתם קיר, זה הקיר האחרון שנשאר מהבית המקדש. שמעת פעם על בית המקדש? זה כמו ארמון שהיה לנו פעם, לכל עם ישראל. וזה הקיר האחרון שנשאר ממנו. אז באים כדי לראות את זה, כי זה קיר מאוד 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 ישן. זה חלק מהבית של היהודים. זה חלק של הבית של היהודים, נכון, בואי. בואי. אהבת את הפירוש? בגלל שהכותל כל כך כל כך חשוב לעם היהודי, אז באים מכל העולם לבוא לראות את הכותל, אוקיי? ואני לא מביאה לזה. את לא שמה את הפתק שלך בכותל? איך את יודעת ששמים פתקים בכותל? מי סיפר לך? שרון. אז נכון. אז אפשר לעשות משאלה. מה שאת רוצה, את רושמת את זה על פתק ושמים את זה בתוך הכותל. This is a remini. A what? A remini? A remini? Did you just make up a word? A remini? שריד. Remain? Remain.
לא, היה כזה חמוד, היא אומרת לי, זה מה שנשאר מהבית של היהודים. נכון. ואז איזו אישה עברה, ואז היא אמרה, יואו, איזה חמודה. מה מצאת? מצאת פתק שאת רוצה לשים בכותל? פתק. הפתק. הפתל. הפתל? נראה לי התבלבלת בין כותל ופתק. הולכים למסעדה. ירושלים. איזה מוזר. אבל היית פעם פה, היה מסעדה אחרת לפני זה? בחיים שלי לא הייתי. לא? נכון. נראה לי את ממציאה, אבל איזה יופי, תראי איזה יופי. מה זה ממציאה? תגיד. את תמיד ממציאה. מה ממציאה? נכון, לפני שנייה אמרתי, היה פה פעם מסעדה אחרת, והיא אמרה כן, קראו לה לבן. אמרתי, הייתי בה. למה אני ממציאה? סיטואציה, היית בה. אני הייתי הרבה פעמים בירושלים. We've already established that. כשהייתי תיירת, הייתי באה לירושלים. ככה זה תיירים, הם באים לירושלים. ראיתי עם אמא שלך. אמא שלי רואה את הוולוגים שלי, אז תיזהר. אתם הולכים לאכול במסעדות של התיירים, נו. חמתך צופה בכל הוולוגים שלי, אז תשקול את המילים שלך בזהירות. למה בינתיים היא אוהבת אותך, כי היא לא יודעת את האמת. אנחנו חוגגים בשבילך יום הולדת, ואתה לא נמצא בוולוג. כל הוולוג זה על היום הולדת שלך, ואתה בכלל לא נמצא. אני בן 70, בשביעי לינואר, 1949. אני בן 70. קיבלתי מתנות מכל העיתונים, הישראלים. הם יודעים, הם רואים. אוקיי. אבל אתה יודע מה הם עדיין מחכים? לפאנץ' של הבדיחה, הם לא הבינו כי זה בעיראקי. הם לא הבינו את התרגום. אז אני אבין את הבדיחה. העיראקים עלו לישראל. הם גרו רובם ברמת גן. לא הפרשוט. רובם גרו ברמת גן. אבל לא הפרשוט. רובם גרו ברמת גן. חיפשו עבודה. ואז הם הגיעו ללשכת עבודה, לא יודעת מה זה לשכת עבודה, אז אנחנו מקבלים עבודה. ואמרו לשמע, אין עבודה, רק אם הם רואי חשבון וכל מיני כאלה, מס הכנסה עובדים. אמרו, אין לנו עבודה בדברים האלה, אתה יכול לראות בספארי בתור אריה. אמרו לו, אריה, איך אני עושה את זה? לא יודע לך מסכה, אתה לובש בגדים של אריה, נכנס לכלוב ועושה, וואו, אנשים יזרקו לך אוכל, יהיה סבבה. קיצור, הבן אדם מכיר את הבגדים של האריה, נכנס לכלוב ולבחור קוראו יעקב. יעקב אז נכנס לכלוב, פחד ורועד מפחד, מסתכל על זה, רועד בפינה אריה, הולך בפינה, יושב בצד בשקט ורועד מפחד, אז האריה הגדול בא אליו, אמר לו, אל תפחד יעקב, זה אני יחזקי. הבנתם? עכשיו אני אגיד לכם בעיראקית. יעקב, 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 אל תפח, אל תחח, אל נאי חזקר. אני חזקר. לא, אל תגיד. מה, לא עשיתי את זה טוב? לא, לא, איך? חזקר. חזקר. כל המשפט עוד פעם? לא תחף, אני חזקר. לא תחף? אני חזקר. יעקב, לא תחף, אני חזקר. יפה. זה נורא קשה להגיד. זה ענק. יעקב, יעקב. מזל טוב, מזל טוב, לחיים. מזל טוב, יעקב. מזל טוב, יעקב. מזל טוב, חזקל. היא לא נכונה. אני אגיד לכם מה, לא היה ספארי כשרק הם עלו לארץ. זה היה בערב שעיריית תל אביב, רגע נחיון. נו, איך אני? אנחנו נמצאים במונית, והנהג... הנהג הוא, התחביר שלו זה בישול. שאלנו אותו מה הוא בשל, אז הוא התחיל לספר לנו על איך צוואר כבש ממולה עם טלה, עם בקר, צריך לתפור את הצוואר. וטוב שאנחנו לא נוסעים לתל אביב, אחר כך נפל בדרך. אז קוטי אמר לי שזה מה שהוא רוצה שהסרטון הבא שלי יהיה, שאני מנסה להכין את זה. כן. שאל אותך במה את ממלאת את זה. וממה אני, אמלא את זה עם קשו, בשר טחון, אני אטבל את זה, קצת זה, קצת זה. וקשו שלמים, ולתפור. ולתפור. לא לעטוף. לא לעטוף, לתפור. אולי תתחיל בעוף בגריל, ואז זה תעבור לצלם. נתחיל בגריל. אני לא אוהבת את מה שהבאתי ללבוש היום. הסוודר הזה פעם היה יותר יפה עליי. עכשיו הוא גדול עליי. ואז אני רק כאילו סתם גנבתי לך את הסוודר. שזה באמת נכון, כי זה סוודר שקניתי לך. באמת? כן, ואני גנבתי אותו. קנית לי אותו, לא הבאת לי אותו, ודפקת לי אותו. בדיוק. עכשיו אני יכולה להחזיר לך אותו, אם אתה רוצה ללבוש אותו. אני אשמח ללבוש את הקשמיר שלך. למטה?
אני אשמח ללבוש את הקשמיר שלך במקומך. בחיים, אני לא אתן לך לגעת. קיצור, זה מה זה לא יפה עליי עכשיו, תראה זה ענק זה. פעם זה היה צמוד. לא נעים, שלי נעים. אגב, האוטפיט שאריה לובשת, קניתי בכלל בשביל ליה, וליה לא רצתה אותו, ואריה אוהבת אותו. באנו למוזיאון ישראל, כולם כבר בפנים, אנחנו עם כל הילדים הקטנים שלנו תמיד אחרונים להגיע לכל מקום. הנה הכנסת, כל הדרך אנחנו אומרים לליה, הנה פה ראש הממשלה, לא, עידן אמר פה ראש הממשלה גר, אני אומרת לה, לא, הוא לא גר פה, ואז אני אומרת לה, הוא עובד פה, ואז אני כזה, רגע, בעצם הוא גם לא עובד פה, הוא במשרדי ראש הממשלה, אז זה לא פה. יש כאן תערוכה על אופנה. אופנה ישראלית. וואו. שאלה זו נדונה, או לפני כמה עשורים, והיא מתעצמת עוד בעידן הגלובלי, שגובר בו הדיאלוג בין שפה מקומית לשפה בינלאומית. וואו. זה נראה לי מסקית כזה, לא? הנה, מסקית, ידעתי. אני מכירה איזה מסקית, אני ישר מזהה, זה היה למביקה. למה שידעת את זה? כי אני מזהה את העיצובים. באמת? תתחיל בעניינים? קצת. מי זה? מסקית? זה מסקית, כי אתה רואה שזה דומה לז'קט האדום שיש לי? כן, זה אני מסכים. או מבינים את זה. וואלה, אם היית נותנת לי לנחש, הייתי פוגע. נו, כן. וזה הלמביקה, רואים. זה רואים שזה הלמביקה. אני לא יודע מה זה, אני לא שמעתי. זה, אתה זוכר שפעם בשבוע אופנה לבשתי משהו נורא נורא גדול? כן. נו, הנה, אתה רואה שזה היא. זוכרת את בן גוריון? כן. זה בן גוריון! תראי איך הוא היה הולך עם המכנסיים גבוה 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 וגרביים ממש גבוהים. קצת מצחיק. הנה, זאת גולדה מאיר. תראו את האופנה שלה. אומייגאד, זאת הייתה ראש ממשלה, תראה איזה צנוע זה. תראה איך היא לבושה. נעלי גולדה. ליה, אריה, תזהרו, לא מגעת בזה. תראה איזה צנוע. זה נעלי גולדה? תראה, תראה איזה צנוע. ראש ממשלה, תראה. קצת פסון. שתלמד מביבי. הקיבוצניקים עם הכובע טמבל. כן, זה כאילו אמיתי היה. תראה, חתונה בקיבוץ. יואו, איזה יפה. יואו, איזה יופי. הנה, תצוגת אופנה של המשביר. יואו, הם משחקים בסביבונים, בואו תראו. תראה, המשביר היו עושים תצוגות אופנה. בתוך החנות. איזה קטע. תראה את הילד, הוא בשוק. איזה חמוד. כל הילדים רצים, עושים בלגן, רק שלי שמה אוזניות, רואה, יושבת בזה, אומרת לי, את שומעת? את שומעת מה היא אומרת לי? ממי, זה אופרה. מחונכת. זה מעניין? אני רוצה להישאר כאן. את רוצה להישאר כאן? על מה הם מדברים? על כל מיני דמויות. זה באנגלית או בעברית? מה שאת שומעת? זה עברית? מה זה, הספרים המקוריים של הרמב״ם? כן, אבל זה ספציפית לא נראה לי מה שיש בצד הזה. אז מה זה אלה? זה מ-1300. זה מציריך? איזה יפה זה. יואו, איך הם היו מקשטים ככה כל עמוד? איזה ספר? זה ספר תורה כאילו? אה, זה שופטים. זה כן. כן, אומייגאד. זה יופי, אה? ממש. תראה איך הם היו מקשטים כל עמוד, זה הכל ביד כמובן. מאיפה היה להם פיגמנט עם זהב מבריק? זהב? תראה, הספר שופטים, זה כתוב בזהב מבריק. מאיפה היה פיגמנט כזה פעם? מטלי. זה מרומא, 1280. וואו. זה הכתב יד של הרמב״ם. מה, עשו שחזורים של ה... זה לא שחזור, נכון? מה? זה לא שחזור. העבירו. בית כנסת? כן. ויטוריו ונטו סינגוג. רואים שזה איטלקי? רואים שזה איטלקי, אה? אתה תכף תשאר, תבין. וואו. זה אפילו מזכיר את הכנסיות קצת, נכון? זה כאילו... כי זה יש שתיים. כן. איפה אנחנו עכשיו? בכנסת, אם אני לא טועה, זה... וואו, זה נראה כמו הודו. זה הודו? רואים שזה הודי. תראה, זה... לא, התקרה. כן, התקרה זה הודי. לגמרי. אני חייתי עם הודיות, ממי. אה, זה מצבור לך את הבירה ככה? לא, אבל אני יודעת איך המסגד שלהם היה נראה. וזה נראה בדיוק אותו דבר. מאמי. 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 אם מוסיפים את המאמי, אז זה בכן. אנחנו הולכים פה טרק בעיר למסעדה ששרון וקוטי מצאו. הבונגר. עכשיו אני חייבת לספר לכם משהו שהבנתי כבר על ירושלים, שדווקא מאוד מעצבן אותי, ואני מבקשת שכל הירושלמים שצופים בי תעזרו לי לעשות שינוי בנושא. זה לא הגיוני
שרק בירושלים אתה בא לעלות על מונית והנהג מונית דופק לך מחיר לא הגיוני ואז אתה אומר לו אפשר מונה ואז הוא אומר לו אתה יכול לצאת מהמונית. זה גם לא חוקי, זה גם לא בסדר. זה הרגיש קקי. יאללה לי עזר. וזה כבר קרה לנו איזה 3 פעמים ואנחנו כולה יום וחצי בירושלים. בואי אליה. יאללה בוא. מה? לא, תודה. אפשר מונה? בואו נלך ברגע. כן. בקיצור, באמת, הנהג שאתם עליתם עליו, אמרתי לו, הוא אמר לי 50 שקל, אני אמרת לו לא. אני אחרי יומיים פה כבר לא מתווכחת. אז אמרתי לו מונה, אז הוא אומר לי 40 שקל, אני אמרת לו מונה, מה הבעיה? לא, אז לא. אז אמרתי לו, אז אתה יודע שזה לא חוקי. מה הם עושים לתיירים? נכון, עכשיו מה הקטע? אני פעם הייתי כאן תיירת. אני יודעת. זה לא נעים. במקום 50, אומרים לך 80. מה גם שמו להיות פה? לא, וכמה מקומות היית? קיצור, בתל אביב כבר אין דבר כזה שמישהו אומר לך מחיר, זה רק מונה, אתה נכנס למונית, זה ישר. קיצור, זה לא בסדר, ממש, חבל, חבל, כי זה בתור תיירת בעיר, חוויה לא נעימה. עיר המהממת. העיר המהממת. אנחנו סיימנו, בירושלים. All done. נכון, רק יום שישי וזהו. איך היה? היה כיף, אריה? מאמי, יום אחד היינו בירושלים. היינו יומיים, אבל לא משנה.